אני משה, עובד בנק דיסקונט. מה דעתך שיטת ההרזיה והחיתוב של דיאט וול של קובי עזרא? אני מאוד מרוצה, מאוד נהנה. אני הגעתי מאוד סקפטי, כי אני אף פעם לא הלכתי לעזר באף אחד. תמיד חשבתי שאני יודע איך לרזות, ולא כל כך הלך לי. ובאמת מאז שהגעתי לקובי עזרא ועם המפגשים אחת לשבועיים, זה היה מעולה. אני ירדתי כ-13 קילו בחודש וחצי, והורדתי 7% שומן. יש לי עוד דרך לפעמיים, כבר לא כל כך ארוכה, אבל מאוד עזר לי. מאוד נעים, מאוד נחמד, אדם חביב, מדבר בשפה שאפשר להבין אותו, מאוד מרוצה. ממליץ לכל מי שרוצה עזרה בהרזיה, מומלץ ביותר, שווה כל מחיר.